אלם הוקמה לפני 35 שנה במטרה לסייע לבני נוער בסיכון ובמצוקה, להתמודד עם המצוקות, להתגבר על הסיכונים. בני נוער שאלם פוגשת ברחובות הרבה פעמים שקופים, אף אחד לא רואה אותם, אבל אלם מהווה עבורם כתובת, בית, כתף חמה ובעיקר קשר מטיב לאורך זמן. העובדה שעובדי אלם פורסים בשטח, בקהילה, בלילה, ברחוב, מאפשרת להם לשמוע את קולות בני הנוער, להציף אותם למעלה ולהעלות מודעות לבעיות האלה. בעזרת הסיפורים המרגשים של בני הנוער, חלקם חסרי בית, חלקם מנוצלים מינית, הצלחנו להשפיע על קובעי המדיניות והצלחנו גם להביא לכמה שינויי חקיקה חשובים. נוהגים לומר שכל ילד צריך לפחות מישהו אחד שיאמין בו. אצלנו באלם אומרים שצריך קודם כל לראות אותו ואף פעם, אף פעם לא לוותר עליו. יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו ירגע בנו, משהו ייגע בנו ולא יהיה ממה לחשוב. זה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. זה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתרחו והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל להיות שלם עם עצמו. יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו ייגע בנו, משהו ירגע בנו ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל להיות שלם עם עצמו. הידיים הקפוצות יתארחו והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו. עליתי לארץ בגיל 5 עם אמא שלי, אחותי ואבא שלי החורג. אבא של אחותי הוא פגע לי כשהייתי בבת 6-7, והפגיעה השנייה שלי הייתה על ידי קרוב משפחה אחר. אני זוכרת שסיפרתי פעם ראשונה כשהייתי באמת בכיתה ה', וכשסיפרתי אז אף אחד לא האמין לי. בית אמיתי הוא פרויקט שאלם מפעילה, שזה פרויקט לנפגעות תקיפה מינית מגילאי 18 עד 26. זה הרגיש לי מקום בטוח לדבר בו, שאני יכולה לשתף בלי שישפטו אותי. אני חושבת שבשבילי בית אמיתי היה מה שהבית שלי לא היה בשבילי. גדלתי כל החיים בקריית שמונה. הייתי ילד מאוד אנרגייתי, ילד מאוד סקרן. אז מהר מאוד זה הגיע לכל מיני בעיות של אלימות, גנבות. ואת אלם פגשתי דווקא דרך קצינת מבחן,
יצרתי קשר עם אמיר, נפגשנו בהפוך על הפוך, הוא הסביר לי שמתארגן איזשהו פרויקט כזה שנקרא במה חמה, דרך אמיר, דרך השיחות איתו ודרך הפרויקט המדהים הזה. אני חושב שזה מה שגיבש אצלי את ה... כאילו, אני הולך ללמוד את זה, אני הולך לעשות, זה מה שאני הולך לעשות כל החיים. היום העוד שנייה הזאת של האיפוק, ההאכלה, ההבנה על כל הדברים האלה ש... שבאמת הרווחתי, לא היו אם לא הייתי עובר את מה שאני עובר. אני כאילו, מי אני היום? הגרסה המשופרת של ירון לדעתי. מחכה.